יאללה, עולם אח שלי, עם ישראל מאחל לאודי מזל טוב! לאודי מזל טוב ב-22, תעשה להם בהודו, לא לעשות 22! המחיר שלי! זה חיים ולא לעשות שטויות! תודה, יאללה. מזל טוב עד 120, מכל החברים, מודים לך מהקבב, הקר מהחצרי, אתה מוזמן לבוא לאכול פה קבב החשבון הבית. מזל טוב, מהחברים, מהקר. מזל טוב, אודי, עד 120, שיהיה לך במזל טוב. תגיד לו, אודי, תעשה הרבה חיים, הרבה ציונים, ואל תעשן הרבה שדפק לך קופסה. אודי, מזל טוב. אתה עושה מספרים או לא? מזל טוב, עד 120, נבוא לאכול בבורגר, ומזל טוב, תהנה. תעשה לו ראש. תעשה לו ראש. תעשה לו ראש. אודי, מחפשים אותך, הנה אני הולך בותך מעשנים. וחיית אמא, הנה. אודי, אוהבים אותך, נשמה, תעשה חיים בהודו. תעשן אקסטות, תעשן הכל, הנה אני הולך. אתה עושה חיים הרבה מסד, אני עוד חודשיים בתאילנד, הנה על העולם, אודי תהיה חיים, תעשב רק חשיש אודי הודי, הנה על העולם, לא כמונו, פרש, שם יש אורגינל, רגע, תחכה לי, אודי, הנה על העולם, אודי. רגע, הנה, חכה אתה גם כן. איך היה אודי? הנה על העולם אודי! תהנה אודי בתאילנד, בהודו! מזל טוב, הרבה בריאות והצלחה בחיים, ותזכור להיות תמיד אופטימי ולחשוב רק טוב ולעשות כמה טוב. מזל טוב. Happy birthday, אודי. מזל טוב אודי, מזל טוב אודי. אודי, מזל טוב. אודי. מזל טוב לאודי. חמודי אודי, חמודי, מזל טוב, עד 120. אודי, שיהיה המון מזל טוב, אתה בחור מקסים ופירותי, בכל המון פירות שם, נורא טעים בהודו. שיהיה מזל טוב, אתה יודע, אני אתקשר אליי, שתחזור. יאללה. אודי, יום הולדת שמח נשמה, אנחנו מהארץ. תעשה חיים. מזל טוב אודי שם בהודו הרחוקה, תשמור על עצמך, פשוש. אודי כבודי. גם לחבר'ה הקרובים יש מה להגיד. אודי, אמנם יש אנשים שבמילואים, אבל הם אוהבים אותך ומוסרים לך המון מזל טוב, גם מיאני. אחי, שיהיה מלא מזל טוב, אוהב אותך המון, מתגעגע אליך מלא. תמשיך ליהנות, תמשיך לחוות, ונדבר איתך מתישהו. יאללה. מזל טוב אודי. אודי הגבר, מזל טוב. אודי, מזל טוב גיבור שלנו, אני אוהב אותך כל כך ואני מתגעגע אליך ותחזור מהר, אוהבים אותך. לחיים. אח שלי, אוהב אותך, געגע בטירוף, מחכים שתחזור אחי, זה לכבודך אחי, אוהב אותך. אודי כבודי, כל יום שעובר רק חושב עליך, ועכשיו במולדת אני רוצה שתהיה פה, רק תהיה פה. מת עליך, מזל טוב. אודי, תראה מה עשינו בבית בשבילך, תראה. כל הקישוטים. גם ליצנים הבאנו. אוהבים אותך. היי!